המסקרה הבאה שאני מאוד אוהבת היא של Maybelline ניו יורק. אני ממש מאוהבת במברשת, היא פשוט מדהימה וממש לא שילמו לי להגיד את זה. תקשיבי, מסקרה גרועה, ברור ששילמו לי להגיד את זה. אז ביום ראשון שעבר הייתי ב-Forever 21 וראיתי שם חולצה מה זה יפה, תקשיבו, כאילו אדומה כזאת עם נקודות לבנות והיא הייתה ממש שווה. ואני מסתכלת על המחיר ואני רואה שזה עולה איזה 100 שקל, אני אשאל עצמי למה שזה יעלה 100 שקל, אני הולכת למוכר ואני שואלת אותו, תקשיב, למה זה כזה יקר? אז הוא אומר לי, תראי, אין לי כל כך מה לעשות עם זה, זה מה שהחברה קבעה. בכל מקרה, ואז פתאום, משום מקום, מגיע לחנות מחבר, כן כן. אז אני כזה מסתכלת על המחבר, כזה פצוף של וואט, כאילו מה נראה לך, מה אתה עושה פה? והוא כזה, ממי, אני כאילו באה לעשות פיו פיו, וכאילו אני כאילו ממש לא. אז ברור שצרחתי, כאילו מה, אני לא צרח? בכל מקרה לגבי החולצה מהממת, אז כאילו אני לא יודעת, אני כאילו אני חושבת שאני אחזור לקנות אותה. וואי, אולי תשאירו לי בתגובות למטה אם כדאי לי לקנות אותה או לא. אז היי לכולם, אני כאילו הכי לא מרגישה טוב בעולם וכואב לי הראש וכואב לי הבטן ואני כאילו עוד שנייה מקיאה, אני לא חולה יותר. תקשיבו, זה האודם הכי מושלם שאי פעם ניסיתי בחיים שלי. אני כאילו לא יודעת איך לנשום בלעדי זה. וואו! וואו, אימאלה, איזה טוב זה, יו, אני מתה, אני לא יכולה, אני לא יכולה, כאילו, אני מסתכלת על זה ובא לי לבכות, אני ממש לבכות, אני לא יכולה, אני פשוט לא יכולה, אני כזה מזה, לא מפתה, לא רצה. אז הייתי במשביל לצרכן וקניתי את הבוסם הזה. הוא עלה לי איזה, אני חושבת, 5,000 שקל. תראו, אני כאילו, אני עשירה, יש לי כסף, אז למה לא? זה בוסם כזה שנועד רק לעשירים, אז אני לא חושבת שאתם יכולים להשיג אותו כל כך. ויש עליו יהלומים אמיתיים, וממה שהבנתי, המים שלו זה מים טהורים. אז כאילו, כן. בנוסף, הייתי ב-H&M וקניתי שם כאילו רק את הבגדים היקרים. יש פה בערך איזה 30 בגדים, כולם כמובן מעל איזה 500 שקל, כי כאילו אני אוהבת לבזבז ואתם יודעים, עשירה. קניתי את השימר הזה כי כאילו אני צריכה תמיד לראות כאילו סופר גלואי, זה הכי גלם ושיק בעולם, אז כאילו, אתם יודעים, אין עליי. אוקיי, שאלה הבאה: איזו יוטיוברית ישראלית את הכי אוהבת? אוקיי, אני ממש אוהבת את סיוון מצוב, כאילו, מושלמת הילדה. אני לא סובלת את סיוון מצוב.